אני פה עם רועי פינג פונג, אחד מהשחקנים הכי טובים בארץ בפינג פונג, והיום אני והולכים לעשות משחק אבל עם טוויסט קטן. כל נקודה שרועי הולך לעשות, הוא הולך להחליף את המטקה שלו במשהו אחר. תישארו עד סוף הסרטון לראות ותירשמו לערוץ רק אם אני מנצח אותך, כולם פה חייבים להירשם לערוץ. נכון. היידה, בוא נתחיל. טוב חברים, 0-0 עד 5, כל נקודה שהוא עושה הוא מחליף מטקה. זה היה קל, אחי. 1-0 לרועי. אייפון. טולי! 2-0 לרועי. גיטרה. וואו, איזה פוינט! ענק. למה רועי? לא! אחי! כדור פינג פונג. בואו נראה איזה המאץ' פוינט של רועי, 4-3 לא. 4-4, let's go. נקודה אחרונה, אני עם המטקה ורועי עם הכדור, בואו נראה מי הולך לנצח. לא! כל הכבוד. let's go. הצלחתי את רועי, למרות שזה לא היה כל כך בכוח, אחי. תירשמו לערוץ? תירשמו לערוץ, גם של רועי. שימו לייק. פינג פונג.